כל הזמן הוא שם לי את הרגל על הרגל שלי, את זה תפסיקו מיד. להיות בעלים של כלב שמפעיל אותך כל הזמן, זה יכול להביא אותך למציאות לא פשוטה. יש מציאות שהכלב מאוד מאוד מכבד אותך ומאוד נעים איתך, אבל יש מציאות שגם הכלב כרגע משליט עליך איזה סוג של דומיננטיות. היעד זה בדרך כלל תפעיל אותי, בוא תעשה איתי משהו. כן. מה קורה עם הכדור? הראש יכול להתבטא בכל מיני סיטואציות. סיטואציה אחת זה באמת שליטה או דומיננטיות. אם אתם רואים שזה סיטואציה שזה קורית הרבה פעמים, וזה מקצין את עצמו, וזה כל פעם הוא מכניס את הראש לרגליים, והוא רוצה רק את זה, אז תורידו. כנראה שהוא לא צריך לקבל את זה, כי הוא עושה את ההתנהגות הזאת. הוא מפעיל אותי ומכניס אותי לאיזה דרייב כזה, שאני לא בא לי כל הזמן ללטף אותו. כנ"ל לגבי הרגל, אם כל הזמן הוא שם לי את הרגל על הרגל שלי, את זה תפסיקו מיד. את זה אני לא הייתי נותן לעשות באופן קבוע בכללי. כן. כי רגל על רגל של בני אדם זה, תעשה איתי משהו כל הזמן. הוא כנראה רוצה משהו. רוצה משהו, אני אבין אותך גם בלי שתשים לי רגל.